שלום לכולם ושלום לכל מי שמנוי ורשום לערוץ שלי ביוטיוב. אז אתמול למדנו את אות חטא של החלק השני של בוס של לגוני, ועכשיו את אות טט. נלמד. והנה במשכון ומקדון שהיה עבוד על אפך חסוך הזין אירוב בעבדת הברורים דקורבנית, לכן כתוב ועשית את הקרסים עומדים שנקראים הקרסים של המשכן בשם עומדים, ובדרך מה שמצוות נקראים עמודים, בתופן יוטט, בתופן יוטט הרבי הוא מדבר על הקטע הזה שהקרסים נקראים בשם עומדים. עובר על דרך מה שהמצוות נקראים עמודים. דתרי"ג מצוות דאורייתא ושבע מצוות של חכמים הם עם כתר עמודי אור, תר"כ עמודי אור. תר"ד 200, תר"ד 400, בקיצור, תר"כ עמודי אור. וכמו העמוד הרי הוא מחבר גג ורצפה להיותם לאחד מאמין. הנה כמו כן המצוות הם עמודים שהם ממשיכים ומחברים אור אינסוף ברוך הוא עם הקליפות, וזהו גם כן מה שקרה של המשכן עם הסנסיטים. למה? אז חוץ מזה שעשיתם זה מלשון שטות דקדושי. אז כמה הרבי הקודם אומר עוד פרוש למה, וזהו גם כן מה שקראת ימים מזכנים הסיסיטים עומדים. למה? דווקא לפי שהם המחברים את אורן סוף ברוך הוא עם הקליפות. בגלל זה הקרן של המשכן זה נקרא עומדים. והעניין הוא די נכתיב גר חיות קנה.
ונקנה וזכר דקליפה. וחיות כנעונוק בדקליפה. עוקר חיות קנה ששכחים להחריד את הקנה. שם הקנה בקוף, וכאשר קורצים את הקנה של הקוף עד נעשה אי, כמו שאמרנו ועוד זין שאם חותכים את הפס של הקוף הזה אי. למדנו את זה באות הקודמת, אם חותכים את זה אי. נמשיך. אז הוא תיבת הנה. עדו תיבת הנה. והנה זה מורה על הגילוי. זה לעתיד לעזור. זה הגילוי, זה לעתיד. הוא על ידי עבודה של עכשיו. כמו שהרבי אומר, שעל ידי עבודה במעשינו ועבודתנו כל זמן משך הגלות. דווקא. דעכשיו דווקא. ולכן עיקר גילוי הסבל באופן המשכתו שמר בכל העלמת בשווה יהיה בגוף לעתיד לבוא. שזה בא על ידי עבודת הבירורים זה עכשיו. זה בזן שהנתונות הן באות ללמטה. ומתלבשות בגוף ונפש הבעמית. וישנם כמה מניות ועיכובים על לימוד התורה וקיום המצוות. והרע מתגבר בעולם התחתון, בעולם הזה. ועם כל זה הוא לא מתפעל בכלל. אינו מתפעל מזה כלל ועוסק בעבודתו. והרע ועוסק בעבודתו בלימוד התורה. וקיום המצוות ואדירובי. הוא מתחזק בזה ביתרון כוח. בדרך מלחמה ועבודה רבה אשר ידוע שזה עיקר
הנשמח, שהוא התוקף הזרידות בעבודה וכו'. הנה עד ידי זה ויתרון האור הנעשה מבירור וזיכוך, החושך וכו'. וזהו, זה הזמן לעשות דבר כתיב עמדו רגליו שהוא הקימה בבית רגליים בעוד כופרי יש לו רק רגל אחת ובקנה זה הפס הארוך של הכוף. דקיומו הוא בחד סמכה ואינו קיום והוא דנסיקרא לא קי. אבל אותו ירי יש לו בית ורגליים לאותי. הוא בא על ידי העבודה להפך מהתקוף דקליפה. אני שם מראי שנל לאיזה קדוש ובא לידיעה וזה ועמיד עדי אנטיסיטים דעמידו מורה על הקיום והדר השינוי והיינו שאל זה מתגלה עניין העון לעבד לא שוניתי בין נראה במוחד שעולם וכל הסופו כל העולם והחיות שלו זה מילוקות כיסור. הקרסים עומדים שמחברים אור הסוף ועולמות. עבר דל ידי עבד למטה. קורטים הקנת דקוף ונעשה הנה גילוי אור. אני עבד לא שניתי.